בוקר טוב, יום שני, מסכת כתובות, דף ס"א. אחד החיובים המעניינים של אישה הוא חיוב ההנקה. אבל מה קורה כשהיא אומרת להעניק והוא אומר שלא להעניק? היא רוצה להעניק, אבל הוא מעדיף שהיא לא תעניק. שהיא לא תעניק. למה הוא לא רוצה שהיא תעניק? הרמב"ם מסביר שהוא חושש שהיא תעבוד קשה וכתוצאה מזה יופייה ייפגם. הדין הוא שלא שומעים לו. למה לא שומעים לו? מכיוון שזה כרוך בצער עדידה. אבל מזה משמע, שאם זה לא היה כרוך בצער עדידה, כך רצו חלק מהאחרונים לומר. אם נניח הבעל יודע שאם אישה תאכל איזה מאכל מסוים, זה יגרום לפצעים, זה יגרום לדברים שיפגמו ביופיה. דווקא בהנקה שזה יגרום לצער פיזי בריבוי חלב, אז אין שומעים לו. אבל אם היא פחות מצטערת, לא מצטערת בזה, אז אולי כן שומעים לו. שזה נשמע על פניו דבר מאוד מאוד מיוחד. האם בעל יכול להגיד לי שם מה לאכול ומה לא לאכול? שאלה מאוד מעניינת בעידן שלנו. עכשיו אומרת הגמרא, מה בעצם הצער שלה? רש"י אומר שהחלב מתרבה בדדיה ומצערה אם לא תניק. הרמב״ם אומר שהצער הוא לפרוש מהבן שלה. כאילו היא אוהבת את הקרבה, את החיבוק, את שיש לה, את הקשר האינטימי שיש לה עם הילד בזמן ההנקה. הרי"ם מגרש אומר שלא, שהצער ש... יש לה בהנקה אינו רק צער שלה ולא של הבעל, ולכן הוא לא יכול לעכב אותה. כיוון שזה עניין שלה, לא נכנס להבחנה הזאת, אם זה, לפי הרי"ם מגרש, הוא לא נכנס לשאלה של רש"י והרמב״ם, מה הצער שלה, האם הצער שלה הוא הפרישה מהבן, או הצער זה ריבוי החלב. אבל כל פנים, כותבים האחרונים, שרש"י והרמב״ם באמת חולקים על הרי"ם מגרש. כי גם הבעל מצטער במה שהיא מניקה. זאת אומרת, גם לבעל יש איזושהי נקודת צער מסוימת. ולכן, כי הרי לדעת רבי מאיר, אישה מניקה צריכה לשמש במוח, כיוון שאחרת יש לה... יש לה בעיה, כי היא יכולה להיכנס להיריון. כלומר, לדעת, יש כאן מחלוקת יסודית, האם בכלל מעניין אותנו מה הסי שיש לבעל? האם בכלל הייתה והאמינה של הבעל יש מה להגיד? ומה שעולה מתוך האחרונים, וזה מה שהפלא אומר, שלדעת רש"י והרמב״ם, ברור שגם לבעל יש מה להגיד, כי גם הבעל מפסיד מזה, בניגוד לרי"ם מגרש שאומר, שהבעל הוא לא צד בעניין, כיוון שהבעל הוא לא צד בעניין, לא יכול לומר כלום. זה אולי גם משליך על הנקודה הקודמת שדיברנו. האם לבעל יש מה להגיד בדברים שלא משפיעים עליו בכלל? האישה רוצה לאכול שוקולד, כתוצאה מזה היא תשמין, או יהיה לו פצעים. זה עסק שלה, מה זה עסק שלך? אוקיי. הנפקא מינה כמובן, בין רש"י לבין הרמב״ם, האם הנושא הוא הפרידה מהילד, או הריבוי החלב, זה מה יהיה אם האישה תרצה להעניק את הבן של החברה שלה. אם הבעיה היא ריבוי החלב, אז הוא לא יכול לעכב אותה גם שם. אבל אם הנקודה היא מצד הפרישה מהילד, הנימוק הזה לא שייך במקרה הזה. אוקיי, אז זו הלכה אחת שהיא מאוד מאוד מעניינת. הלכה שנייה שהיא מאוד מעניינת, הגמרא אומרת שלוש, אחרי שהגמרא מציעה, אומרת, אף על פי שאמרו יושבת בקתדרה, אבל מוזגת לו הכוס ומצאת לו המיטה ומרחצת פניו, ידיו ורגליו. זה מאוד מעניין, מחלוקת רש"י והרמב״ם כאן. רש"י אומר, זה לא חובה לעשות את הפעולות האלה, אלא חכמים יסיעוה עצה טובה להנהיג זאת בישראל. האם אישה חייבת לעשות כוס קפה לבעלה? לא, היא לא חייבת. אבל חכמים באו ואמרו שראוי לה לעשות את הדבר הזה. לעומת זאת, מהרמב"ם משמע שהיא חייבת.
ככלל יש לשאול, האם בכלל הבעל יכול להגיד לאישה איזה מלאכות או פעולות לעשות או לא לעשות? אם אתה אומר שזה עצה טובה, אז ברור שבעיקרון יש רק 7 מלאכות, וכל השאר זה עצה טובה ורצון חופשי. אם אתה אומר שגם זה חיוב, אז יכול להיות שהחיוב הוא הרבה יותר גורף לכל מלאכה שקשורה לבית. שלום, שלום ובוקר טוב.